בתוך מרחב הלימוד שלנו ישנם מספר אמצעי עזרה ומידע. בכל מרחב קייב סיור מודרך שמופעל אוטומטית או באופן יזום בכל פעילות שאנו מבצעים. והסיור המודרך הזה מותאם לפעילות הספציפית. אני כרגע בעמוד הראשי של מרחב הלימוד שלי, סיור מודרך. ואני מקבלת ציור מודרך מותאם למיקום שבו אני נמצאת, אני מקבלת ציור מודרך על מבנה ועריכת מרחב הלימוד. אני אסיים. אם נניח אני ארצה להוסיף איזושהי פעילות, אני אוסיף פעילות פורום. קודם כל אני רואה כאן את אפשרות העזרה הנוספת שמוצמדת לכל אחד מהפעילויות והמשאבים. חלק העזרה הזאת מופיעה באנגלית, אבל ברובם מופיעה עזרה בעברית והעזרה טובה ביותר. נניח אני מוסיפה. ועכשיו, כשאני נמצאת בתוך הגדרות הפורום, אם אני מפעילה את הסיור המודרך, אני מקבלת הדרכה על אופן הוספת פעילות פורום. בנוסף לשני העזרים שראינו עד עכשיו, כשאני נמצאת בתוך הגדרות הפורום, אני יכולה לראות, למשל אם אני נכנסת להגדרות מסוימות, שיש לי סימני שאלה ליד כל אחד מהשדות, לחיצה על סימן השאלה, ואני מקבלת הסבר על כל אחד מהשדות באופן נפרד.